נסחפתי לטרנדים. כן, כן. פה יש לי את הארטיק טיק טוק. הנה מה, אני אראה לכם את זה שתראו את זה הרבה יותר טוב. מה, אני מסכים להנמס. בוא נמס שם, טוב. יש לי כאן את הארטיק טיק טוק. וואו, אני בשוק, יאללה. בוא נפתח את זה, ניתן, אני אדע קודם כל את העטיפה. העטיפה, 7 מתוך 10, באמת עטיפה יפה. אבל הם יכולים איכשהו לשפר אותה ב-7 מתוך 10. יאללה. איך אני פותח את הארטיק הזה? איך פותחים את זה? כמה מאה! אני אגיד לך, אגיד לי, מה יש, תפתח לי את זה. טוב, הצלחתי לפתוח. אבל ננסה. וואו, זה נראה יפה, הארטיק. ממש 10 מ-10. החלטתי כבר טעמו את זה, והם אמרו לי שיש לזה טעם של קולה חמוצה. ופה יצא לי כאן שתי דברים, אני לא אוהב קולה, אני לא אוהב משהו דרך. באמת הם אמרו לי שיש לזה טעם של קולה לימון. מה יצא לי כאן שתי דברים, אני לא אוהב קולה, אני לא אוהב לימון. אוי, לא, זה מריח. אוי, זה מגעיל. אני לא יודעת את זה טעם של כל הלימון, אבל וואי, זה מגעיל. טוב, את הטעם אני מדרג 0 מ-10. פשוט מגעיל למות, אוקיי? אני לא אוהב כל, אני לא אוהב לימון, וזה פשוט הטעם של זה. כל הלימון, אני מדרג את זה. 1 מ-10 באמת, זה לא טעים. אם כל מי שאוהב קולה, אז יכול לתאום את זה, אולי הוא אוהב את זה. אני לא אוהב קולה, אבל אני לא אוהב את זה. איך, וואי, 1 מתוך 10 לטעם. כן, תשימו לייק, ספעמות, אהבתי את זה בשביל שאתם לא תצטרכו, כי זה לא יודע כמה זה עלי, אבל בטח כל מיני זה עלי יקר. אז תשימו לייק, ספעמות, תקבלו אותך לכל סרטון. אני הייתי שלב, אתם הייתם הצופים הקבועים שלי, ואתם אמרו, יאללה, ביי.